אבומבורג, שלום. הלוואי. סיפרת לרבית איך בהארץ בסוף השבוע שפנית למשרד הפנים, ביקשת לבטל את הרישום שלך כיהודי, בלאום היהודי, בין השאר הסברת את זה בכך שאתה לא רוצה להשתייך לקבוצת האדונים. מה קרה עכשיו? עכשיו? כן? עכשיו באים? חוקק חוק הלאום. אני חושב שבאופן עקרוני לא צריך ללכת לבגץ, שום חבר כנסת לא צריך לבגץ כאשר נגמר הדיון בכנסת. בגץ יגיד את דברו, אני מקווה שהוא יזרוק את העותרים מכל המדרגות, כי זה לא תפקידו להתעסק עם זה, ואז שואל את עצמו אדם, אזרח, יש הגדרה מחודשת של הקולקטיב הישראלי, היהודי הישראלי, אליבא דחוק הלאום, שהיא מבחינתי שינוי עצום מהגדרות היסוד של 1948 ומגילת העצמאות, האם הקולקטיב הזה שהוגדר מחדש ונכפה עליי, האם אני חלק ממנו? אבל התשובה היא לא. אבל מה השתנה בעצם? אנחנו חיים פה במדינה, שעוד רגע נדבר על חוק השבות, נניח את זה רגע בצד, במדינה שהדגל שלה הוא הכחול של הטלית, והמנורה, מנורת... הפסים של הטלית. הפסים של הטלית, והמנורה, נכון, המנורה היא הסמל של המדינה והיא סמל יהודי, ובהמנון אנחנו שרים נפש יהודי. כל זה היה כל השנים. חוק הלאום, זה שינה כאן משהו? תראה, לא אתה ולא אני היינו ב-48, אני יותר קרוב, אתה יותר רחוק, לא היינו ב-48, אני לא יודע מה הייתה עמדתי אז, אבל עכשיו נעשה שינוי שלוקח המון תופעות קטנות שהיו דה פקטו, היו במציאות והפך אותם לקונספציה חוקתית. זה מה שאני אומר, שלא היו תופעות קטנות, ההמנון היה, סמל המדינה היה, הדגל היה. הסמלים הם בכלל לא הבעיה. לא, אבל מה שאני רוצה להגיד זה שאתה אומר, חברים, משהו פה השתנה, ואני אומר לך, הדבר היחיד שהשתנה זה אברומבורג. אז תכף נדבר עליו. אוקיי. מה שהשתנה זה שני דברים. יש אחד, בפעם הראשונה, מוגדר מאז 48, מוגדר הקולקטיב הישראלי, לא כמי שישקוד על פיתוח החברה לטובת כל תושביה, אלא יש שם הפליות מובנות בנושא השפה, בנושא ההתיישבות, בדברים מאוד ערכיים. יש חוק שמגדיר את ישראל בלי ערך השוויון. כל מה ששנים, אני כיהודי היסטורי, טענתי, מה ששנוי עליי, אני לא רוצה מה ששנוי עליך לא תעשה לחברך. חוקקו חוק בלי התייחסות משווה למיעוט הלא יהודי. כל זה התחיל בחוק השבות, שהיה אפליה הכי גדולה. זה מאוד יכול להיות, ושאתה מחוקק חוק. לא, אבל אתה חיית אותו בשלום. היום אתה יודע, לקראת הרעיון, עברתי על כל מיני תמונות עבר שלך. בסדר? וראיתי אותך שם מחבק ילדים, אומרים ילדים, בתור יושב ראש הסוכנות שמקבל עולים חדשים בכניסתם לארץ בנתב"ג. כל העולים האלה, בדקתי, כולם היו יהודים. לא הגיע שם אף ערבי. ואתה חיית עם זה נהדר. אנחנו לא מדברים עכשיו על חוק השבות. לא, ודאי שכן. לא, אנחנו מדברים על חוק. כל הבסיס של המדינה מפלה לטובה יהודים. קוראים לזה מדינה יהודית ודמוקרטית. יהודית, קודם כל. אז נתחיל. האיזון, שאלה אחת, מה זה יהודית? האם יהודית זאת עריצות הרוב? או האם יהודית זה מה ששנוא עליך לא תעשה לחברך? הוגדר בחוק הלאום החדש מלפני שנה וחצי, שנתיים, שזה כבר לא יותר יהדות שרגישה לזולת וחוקה אחת תהיה לכם ולגר הגר בתוככם, כך כתוב בחוק הזה, לא. ולכן מבחינתי זאת עזיבה דרמטית של היהדות ההיסטורית, והדבר השני, יש סוגיות שצריך להתעסק איתם. חוק השבות היה נכון כאשר הייתה עליית מצוקה, אין יותר היום עליית מצוקה, צריך לטפל בזה, אבל אתה לא מטפל. אתה היית מבטל היום את חוק השבות? הייתי מתעסק איתו אחרת לגמרי. מה זה מתעסק אחרת? אני אתן לך דוגמה. Okay. יש חוק, כל אדם שמגיע לארץ שיתאזרח על פי חוק האזרחות כמו כל מדינה אחרת. יהודי, אדם, לא יהודי, לא משנה. תדפוק בדלת, תהיה מועמד, תתקבל, תתקבל, לא תתקבל, לא תתקבל. אם אתה נרדף בשל זהותך היהודית, במקום פלוני, במקום אלמוני, או כיחיד, או כקהילה, יש מסלול מהיר, אבל לא אזרחות אוטומטית לכולם. ביטלנו בעצם את המדינה היהודית. לא בהכרח. לא בהכרח, אולי, תלוי מי יבוא. אליבא דשיטתך, מבחינתי מדינה לא יכולה להיות יהודית. אתה יודע, אני נוסע בירושלים, אני רואה מונית שומרת שבת. אני אומר, מה זה מונית שומרת שבת? לך למקווה, היא מדליקה נרות. לא, עזוב את המקווה, אני מדבר על... אני מדבר איתך דברים. על יהודים. למדינה לא יכולה להיות יהודית. מדינה אדישה. מבחינת המכשיר אדישה לזהות שלה, האזרחים יכולים להיות יהודים. אם היה כתוב בחוק הזה,
שבצלאל סמוטריץ' הוא אחד ממנועיו החזקים ביותר. היה כתוב, מדינת ישראל היא מדינת העם היהודי, או מדינה שבה העם היהודי החליט לקבוע את ריבונותו, והיא שייכת לכל אזרחיה, והיא נוקטת שוויון מלא כפי שאנחנו דורשים ליהודים בכל מקום בעולם, הייתי חי עם זה בשלום. אז הפרויקט הציוני מבחינתך סיים את דרכו? בוודאי, אני אגיד לך בדיוק מתי. בהי באייר תשנ"ח קרה דבר מדהים. התנועה הציונית הייתה הפיגום שבאמצעותו העם היהודי עבר ממבנה גלותי למבנה ריבוני. בהי באייר המבנה החדש הוקם, אפשר לפרק את הפיגום, ומכאן ואילך יצאה לדרך הישראליות. אבל אתה המשכת עוד הרבה שנים אחר כך לשרת את הדבר הזה. מה לעשות, קלמן? מה לעשות? לוקח זמן לפעמים להגיע. אז אני תוהה מתי התעוררת, כי בסוף צריך לזכור, אתה שירתת הרבה שנים במפלגה שהיא המפלגה שהקימה את המדינה וזרקה את הערבים מפה באותם שנים. זו המפלגה שהכניסה את כל הערבים פה למשטר צבאי ובחור יפה עיניים ותחול עיניים. מה צריך לתת אישור לערבי כדי שיצא בשמונה בערב מהבית שלו? זו המדינה, הממשלה או המפלגה שהביאה את הכיבוש הנורא בעיניך. אתה שירתת אותה בנאמנות כל השנים. קודם כל, אני חושב שזה נכון שיש דברים בהיסטוריה ש... לא היו צריכים לקרות. טוב, מתי חל המהפך הזה בך? אתה יודע, אחד הדברים שמצערים אותי, שאתה לא קורא את הספרים שלי. אני כבר 15 שנה כותב לך. No. אני מתכתב איתך, אתה לא קורא כלום. תראה, אני חושב על הדברים האלה. אני לא חושב שדברים שהיו נכונים לפני 70 שנה חייבים להיות נכונים היום. אני לא חושב שכאשר מכוננים חוק חדש, שמגדיר מחדש את ישראל, היית משאיר את זה ברמת הדפקטו קלמן ואברום היו רבים. תעשה ככה, תעשה ככה. אתה מגדיר את החוקה. ואתה מכניס פנימה עוולות שמצריכות תיקון, אני בא להיאבק. אם נגלה פה בעוד 10 שנים אחרי שקיבלנו את הרעיונות שלך, ש-80-90% מהאנשים שגרים פה בארץ הם גויים, זה מפריע לך? לא. אני אשאל, אני לא מזדהה עם אף אדם בגלל הגנטיקה. אני מזדהה איתו בגלל הערכים שלו. בקיצור, הציונות נגמרה, המדינה היהודית נגמרה, ואפשר לחיות... להפך. מה שאני מציע זאת התחדשות במודל הנוכחי. התחדשות, אבל לא ציונית ולא יהודית. הציונית, אמרתי לך מתי נגמרה, הצליחה... זה גם לא יהודית. היא הצליחה ב-1948, ומשם ואילך התחיל פרויקט אחר. היהודיות של המקום הזה, התרבות שלו היא לא דתית, אלא היא ערכית, והיא נקבעת על פי התנהגות האנשים. ההתנהגות הישראלית נכון לעכשיו, של הסתה, של גזענות, של שיסוי, של בדלנות, שאם היו עושים את זה לקהילה יהודית, לא חשוב איפה בעולם, אתה ואני היינו יוצאים למלחמת לא, עולם כנגד המקום. מה שאנחנו עושים היום, אתה עשית והתפרנסת מזה הרבה מאוד שנים. זה מה שאני אומר. אני אומר לך יותר מזה. ולא השתננו כלום, אני אומר עוד מה, זה אתה השתנית. לא, אני נכנסתי לפוליטיקה על יסוד שני דגלים, שקיבלתי אותם ממורי ורבי פרופסור ישעיהו ליבוביץ'. הפרדה דת ומדינה וסוף הכיבוש. אני עדיין רוצה את שניהם, וישראל זזה ימינה, היא פונדמנטליסטית, היא דתית, היא... במילה אחת, שקלת לעזוב פה את המדינה הרעה והפונדמנטליסטית הזאת? מה פתאום? אני נאבק פה. אוקיי. מה אני עושה? אני בא אליך ואני נאבק על דעותיי, אני רוצה לגייס אנשים, עד שיהיה לי רוב. אני מניח שהם יבואו בהמוניהם אחרי הרעיון הזה. הם באים, הם דופקים בדלת. אברום בוג, תודה רבה לך. תודה לך. תודה.